עליתי מברזיל בסוף שנת 2000, ספטמבר, עם המשפחה, אבא, אמא ואחי. עשיתי תגלית כי תמיד היה לי את הצורך הזה להיפגש עם ברזילאים מהגיל שלי. ומאוד מהר גיליתי שזה לא קשור בכלל. לא זיהיתי את השירים בכלל. איך שמדברים את השפה, הסלנגים, אני לא מבין את זה בכלל. וזה היה איזה נקודת המפנה בשבילי. כי אני בחיים לא הסתכלתי על עצמי בתור ישראלי. אני תמיד הייתי אליקים, הברזילאי. ותגלית חידדה לי את הזהות הישראלית. הבנתי מי אני, הבנתי מה זה להיות ישראלי, והכי חשוב גם, נפתח אצלי סוג של רצון והרגשה להראות לאנשים אחרים מה זה. באוניברסיטאות בברזיל יש הרבה הפגנות, כמו בכל העולם, שבאים אנשים עם דגל פלסטין וכאלה. הם עכשיו פתאום יש להם את הצורך הזה לבוא ולהגן על ישראל. הם בפעם הראשונה בחיים שלהם, כשתוקפים את ישראל, זה עושה להם איזה משהו בראש, זה משגע אותם, והם אומרים, זה ממש לא נכון, והם תוקפים בחזרה. אחד האנשים התחיל לדבר אליי, התחיל להתעניין, בגלל צבא. והוא אמר לי, אני רוצה לשרת בצה"ל, איך אני עושה את זה? אמרתי לו, אתה צריך לעלות לארץ ולהתנדב. וואלה, לארץ, התנדב, והוא בצה"ל. אמא שלו מתקשרת ואומרת לי תודה ששינית לבן שלי את החיים. וכל זה בגלל שהייתי חייל בתגלית.